לקולות האלה התעוררו הבוקר תושבי עוטף עזה, פיצוצים אדירים לאחר עוד תקיפה של חיל האוויר ברצועה. מי שהצליח להירדם התעורר שוב אחרי זמן קצר לקולות אזעקת צבע אדום ופיצוצים רבים, תוצאה של 6 רקטות ששוגרו לעבר המועצה האזורית שדות נגב והתפוצצו בשטחים פתוחים. עוד שבת שמתחילה במתיחות C. תמיד צבע אדום מפחיד, בלילה יש בו זה משהו, השנייה הזאת שצריך לעבור מ-0 ל-100% תפקוד היא מאוד מטלטלת. בסדר, כי זה כאב ראש שנשאר אחר כך לכל היום. וגם השריפות שכבר הפכו לשגרה בעוטף בשלושת השבועות האחרונים נמשכו, יותר מ-24 דלקות שהציתו בלוני התבערה רק היום. הגענו למצב כמו בצפון עם החיזבאללה, מאזן אימה. ומישהו חושב שהדבר הזה שנקרא מידתי יעבוד, הוא טועה. אנחנו נגיע למציאות של מלחמה, ודווקא בחגים שלנו. ולפי הדברים שפרסם היום ניקולאי מלדנוב, שליח האום למזרח התיכון, נראה שהמגעים בין ישראל לחמאס נקלעו למבוי סתום. על הארגונים בעזה להפסיק את שיגור הרקטות ובלוני התבערה, ועל ישראל לחדש את הספקת הדלק לרצועה, כתב מלדנוב. בנסיבות הקיימות, שום מסע ומתן למנוע הסלמה לא יכול להצליח. אם לא תהיה פריצת דרך של ממש, נראה שהמתיחות שנמצאת כבר ביומה ה-23 תימשך ותגלוש גם לפתיחת שנת הלימודים באמצע השבוע הבא.